אהלן חברים, אני רוצה להקריא לכם היום מפלצת שאני שומר בכלוב. אני שומר אותה בכלוב כי אם אני לא שם אותה בכלוב, זה יכול להיות לפעמים מפחיד ואסון. תכירו את המגנט המטורף הזה. מגנט מאוד מאוד חזק. הוא כל כך חזק שהייתי צריך להגן אותו בטבעת בשביל למשוך אותו כאשר הוא נצמד לדברים, מתכתיים. בואו נראה לכם דוגמה. יש לנו כאן שער ברזל, כמו שאתם יכולים לראות. רק בשביל הדוגמה, אני מאוד מאוד נזהר גם עם האצבעות. הדבר הזה נצמד. ובשביל לשחרר אותו צריך להפעיל הרבה פעמים כוח. אם כל שטח הפנים שלו נצמד לכאן, אז אני לא משחרר אותו מכאן, אלא מטבעת הגינה שאתם רואים כאן, ומושך אותו בחוזקה. מאוד מאוד קשה להשתמש בו, צריך לעבוד איתו מאוד מאוד בעדינות ובזהירות, ועכשיו אני אראה לכם כמה דוגמאות של דברים שאנחנו יכולים לעשות איתו. אז עכשיו אני הולך לגלות לכם סוד איזה שימוש אני עושה בזה, כמובן בעת הצורך ובצורה חוקית. רגע לפני, שימו עוקב, כי יש עוד המון תכנים שמחכים לכם כבר עכשיו בערוץ היוטיוב, ובהמשך יעלו עוד הרבה תכנים מעניינים, שיעזרו לכם ויצילו אתכם ברגעי האמת. אוקיי, שימו לב, מה שיש לנו כאן זה קודן שהוא לא יאפשר לפתוח את הדלת כל זמן שאין מתח חשמלי, שגם המתח החשמלי מוזן כאשר אני עושה את הקוד הנכון. זה אומר שאם אני אעשה לדוגמה קוד לא נכון, הוא לא יאפשר לפתוח את הדלת, אבל בשביל להתגבר על הדבר הזה, יש לנו כאן את המגנט הזה. לא חייב מגנט כזה, זה מגנט שעולה בסביבות ה-300 שקלים כאן בארץ, כמובן שבחו"ל זה יעלה לכם זול יותר. אפשר גם מגנט זול ועם עוצמה פחות גבוהה ממה שאני מחזיק כרגע. לי יש עוד שימושים אחרים בזה, ולכן אני מראה לכם את זה עם המגנט המטורף הזה. שימו לב, אני נזהר עכשיו בזהירות, מצמיד את זה לחלק העליון, והדלת נפתחת. מניח ששמעתם את הקליק, אבל נראה לכם את זה שוב פעם. אין פה אף אחד בפנים, אף אחד לא פותח. יכולים להיות רגועים, בואו תסתכלו איך זה עובד. עוד פעם. הדלת כרגע במצב נעול, מניח שאתם רואים את זה. אני מקרב את המגנט לחלק העליון מרחיק, נעול, מקרב ופתוח. בואו נראה לכם עוד כמה דוגמאות איך זה עובד גם על קודנים חשמליים כאלה וגם על אלקטרומגנט. אם עוד לא שמתם עוקב, זה הזמן, שימו עוקב. שימו לב, יש לנו כאן אלקטרומגנט, אני מניח שאתם רואים את זה למעלה. אני מקווה שנוכל לתפוס גם את הנקודה הירוקה שאתם רואים שם. אוקיי? שימו לב, יש לנו כאן אלקטרומגנט, אני לא יכול לפתוח את הדלת בשום צורה. גם אם אני מפעיל הרבה כוח, קשה מאוד להזיז את הדבר הזה. ויש לנו כאן קודן, שאין לי מושג מה הקוד שלו דרך אגב. שימו לב מה אני עושה. מצמיד את זה לכאן, הדלת נפתחה, אפילו לא הייתי צריך לדחוף אותה. בואו נעשה את זה עוד פעם. סוגר את האלקטרומגנט. שימו לב, הוא נעול. הדלת נפתחת מעצמה, והאלקטרומגנט פתוח. שימו לב לנורה. אתם רואים את הנורה למעלה, אדומה, ירוקה. עוד פעם. סוגר, מגנט. עוד פעם. נפתח. הפעם לא נפתח מעצמו, הייתי צריך להוריד את הידית, אבל עדיין הבנתם את הרעיון. שימו לב. אוקיי, עכשיו הלשונית כנראה בחוץ, וזה יעבוד לנו שוב פעם בלי להוריד את הידית. דלת נפתחת. והנה דוגמה טובה נוספת. בואו נעבור לעוד קודן. יש לנו כאן דלת נעולה. אוקיי. אני לא מצליח לפתוח אותה. אף אחד לא פתח לי, רק נראה לכם, אין פה אף אחד. אוקיי. בואו נצא שוב פעם. אני לא יכול לפתוח את הדלת. אתם שומעים את הרעש הזה? תשמעו את זה. נפתח את הדלת. וגם כאן, שימו לב. הקודן נעול. נעול. נפתח. נעבור לעוד קודן? יאללה. מי שלא שם עוקב, זה הזמן לשים עוקב. מור? אני עושה איזשהו ניסוי, אני סוגר רגע את השער, אני מצלם את זה. בסדר? לשנייה אחת. יש כאן אלקטרומגנט כמו שניתן לראות למעלה. אוקיי, שימו לב. אל תפתחי לי, בסדר? נעול, סגור. מגנט בזהירות מהברזל שיש לנו כאן כשיש לנו מגנט בעוצמה. נצמד אותו לכאן. רגע.
נפתח, הייתי צריך למצוא את הנקודה. צריך לזכור שהרבה פעמים המגנט מאבד מהעוצמה שלו כשהוא נצמד לברזל. לכן צריך להיזהר ולא להצמיד אותו לברזל. אם אני מצמיד אותו לברזל, אז זה שואב ממנו את כל האנרגיה, את כל הקוטביות שלו, ולכן יהיה לנו קשה לבצע את הפעולה של המגנט על הדבר הזה. אז בואו נראה את זה עוד פעם, עכשיו זה נעול. אני אעשה את זה בזהירות ולאט על החלק הזה. שימו לב עוד פעם. זהירות. זאת הנקודה. נפתח לנו. נעבור לעוד אחד. יאללה, עוד אחד. נפתח לנו רק את השער. מעולה. תודה אמור. להשאיר פתוח, נכון? בוקר טוב, ציון. בוקר אור. אני רוצה רגע לעשות ניסיון ולצלם משהו, ואני אגיד לך את הסוד עוד רגע, שלא רצית לדעת. זה נעול? אתה יכול לבצע שזה יהיה נעול? כן. אל תפתח לי אבל, בסדר? טוב, יש פה אלקטרומגנט גם בשער הזה, שימו לב. יש לנו כאן את הקודן, הפעם זה קודן טאץ' שונה, שימו לב. אני שם את זה מלמטה, או מלמעלה. שים את זה מהצד. נמצא את הנקודה שלו. לא פתחת, נכון? מעולה. שימו לב, נעול לא נפתח. ונפתח. אפילו הייתי צריך להקריב את זה. עוד פעם, נעשה שוב פעם ניסיון. נעול, לא נפתח. רגע. נפתח. תודה רבה. זו הקלה. לא, זה בגללי, זה בגללי. חברים, אז זו הייתה דוגמה טובה לאיך אנחנו עושים את זה עם הדבר הזה. לעשות עם זה רק דברים טובים. חס וחלילה, לא לעשות בזה שימוש לא טוב. אם אתם יכולים להציל חיים או לחסוך זמן למישהו מאוד מאוד יקר, אז זה האמצעי. תעשו עוקב ותקבלו עוד הרבה תכנים נוספים טובים. יום טוב לכולם.